מה אתה עושה? גיא? מפרק יתושים. מפרק יתושים. תראו איזה פיצוץ גיא אכל. רגע. איזה פרופיל. איזה פיצוץ. חבל על הזמן. וואו! מחיאות כפיים סרג'ו. סרג'ו ישן שם. וואי זה מלך מצלם. החשבוננו. אתה מבין? וגיא הולך לעשות הנה אחד, הנה בן זונה אחד. שם, ליד שוורץ. שוורץ ירד בשמירה, כמעט ברח לו הקקי. הלך לחרבן. תחיתו לילד הזה. I want revenge. רגע, תגיד את זה למצלמה, תגיד את זה פה למצלמה. I want revenge. אני בדיוק עושה קלוז-אפ עליו. I want revenge. מלחמה. War. רק המשוגע לא פה. איזה מדע שהמשוגע עכשיו שומר? איזה שומר עובד? חולה נפש. לא, הוא עכשיו על המגדל. סגור את הדלת, לא! סגור את הדלת, אתה מכניס אותם! רגע, הוא שומע 12? כן, תודה לאל אחי, קצת שקט. קצת שקט מהמטורף הזה. וואלה, הוא שומע סוף 12, נכון. אז יש שנה שנמשור, זה לא כתוב. טוב. וואי אחי, קצת סרט בעין זונה.